זהבה גלאון. בוקר טוב. טוב, אני מניחה שעוד לפני שיחות הפריימריז ולפני מה ששמענו עכשיו והחיבורים במרכז, בימין, בשמאל, תהיה הגדרה אשר תהיה. אני כן רוצה את ההתייחסות שלך לפיגוע בירושלים. מחבל, תושב מזרח ירושלים, יוצא לפגע, לרצוח בבוקר כזה. תחושות מאוד לא פשוטות. תראי, אין מה להגיד, זה זוועה. אני לא בטוחה אפילו שמילים יכולות להכיל את גודל הזוועה הזאת. והתיאורים שמיילדים פג מאם בהיריון, פשוט נורא. והדבר הזה, אני חושבת, קודם כל מחייב למסור החלמה מלאה למשפחות. זה לא הולך להיות תהליך קל. אבל גם ברגעים הקשים האלה, אני חושבת שצריך להגיד שיש לנו מחויבות לעשות הכל כדי לסגור את המוטיבציה של בית חרושת לטרור הזה. ואת זה אפשר לעשות, אני יודעת שזה קשה עכשיו, אבל רק בדרך אחת, בלי לשים עוד פעם פלסטר לגדם, אלא בתהליך שהוא תהליך מדיני. אני חושבת שזה אינטרס של מדינת ישראל, הממשלה החדשה שתקום, ללכת לתהליך מול אבו מאזן כרגע, כל עוד בשלטון. אבל זה אבא גלון, סליחה על הפופוליזם, אבל את מאמינה שאיזשהו תהליך מדיני, שאגב עם פרטנר שהוא פשוט לא קיים, ועם חמאס וג'יהאד שמנסים לשלב, יכולים למנוע מאנשים כאלה שהם לא חיות אדם, כי חיות אדם לא מתנהגות ככה, ממחבלים טרוריסטים שיורים לאישה בהיריון בבטן, שום דבר לא ימנע את זה, שום תהליך מדיני ושום שיחות, להפך, ראינו כבר מקרים מעולם. תראי, אני לא חושבת שיש ביטוח ואפשר למנוע הכל ב-100%, אבל המחשבה הזאת שאנשים נמצאים 55 שנה תחת שליטה ישראלית, בלי אופק, בלי תכלית, המחשבה הזאת שזה לא גורם לייאוש ולמעשים מזוויעים כאלה, אני חושבת שהיא מחשבה שצריך לקחת אותה בחשבון. אי אפשר לתת יותר לגיטימציה לסטגנציה, ואני רוצה להגיד לך משהו. רגע, אז את אומרת שהייאוש הביא את אותו מחבל, נניח, לצאת לפגע? אני אומרת שגם אם ידברו עם אבו מאזן, תמיד יהיו כאלה. זה ברור לי, לצערי, שיהיו מחבלים. אבל אם לא נדבר, אז אנחנו רק מדרדרים. ואני רוצה רגע לחלוק על הדבר שאמרת את זה, על אותו כמוסכמה כל כך ברורה. תראי, נכון, כרגע לא קורה כלום. אז מה, לא ננסה? ניתן לה החמאס ולג'יהאד האסלאמי להשתלט גם על הגדה? האם אנחנו יכולים להרשות את זה לעצמנו? האם הנהגה אחראית ורצינית יכולה להמשיך במדיניות הזאת שנתניהו ניהל במשך כל העשור האחרון, מדיניות ניהול הסכסוך? אז אני מחברת רגע, אני רוצה בכל זאת לחבר את זה לפוליטיקה, ובדיוק דיברנו קודם שיכול להיות שאחת המסיתות הגדולות מכל המהלכים האחרונים היא מרץ. אם את באמת תבחרי למרץ, ואנחנו, אני לוקחת אותנו כמעט 3 חודשים קדימה להרכבת הממשלה, מבחינתך תהליך מדיני, גם אם נהיה בגל פיגועים, יהיה די חשוב להקמת הממשלה, כי פה ראינו שוויתרתם הפעם. תראי, אני רוצה לומר לך בצורה מאוד ברורה. כשנפגשתי גם עם יאיר לפיד, ראש הממשלה, וגם עם שר הביטחון, סליחה, אני כבר צרודה מהשיחות, שר הביטחון בני גנץ, אחד הדברים שאמרתי להם, שאני חושבת, שאם אנחנו רוצים להשתייך לגוש הדמוקרטי, לגוש הישראלי, זה גוש שצריך לעשות מהלך מדיני. האם המהלך הזה יהיה ברוח מרץ? כנראה שלא. אבל תהיינה הסכמות רחבות לזה שאי אפשר להמשיך לחיות כאן במציאות של טרור ופיגועים, ואני רוצה להגיד משהו פוליטי, למרות שזה בוקר מאוד קשה, בכל זאת קרה כאן מהלך פוליטי, אייזנקוט הודיע להצטרפות שלו ביחד עם מתן כהנה לכחול לבן. זה מהלך דרמטי, קודם כל אני מברכת על זה, אני חושבת שזה טוב שאנשים טובים נכנסים לפוליטיקה, אבל מה זה אומר כרגע גם ביחס לממשלה שתקום וגם ביחס למרץ? אם רוצים כאן ממשלה שהיא לא ממשלת נתניהו סמוטריץ', חייבים את מרץ בממשלה. אם רוצים שמרץ תהיה גדולה וחזקה, אז חייבים שאני אעמוד בראשות מרץ, מכיוון שיאיר גולן לא מייצר בידול מול אייזנקוט וגנץ, שהיא מפלגת גנרלים. איזה קהלים חדשים בדיוק הוא יביא? צריך מרץ שמדברת על סוגיות אזרחיות. את אומרת שהאג'נדה של יאיר גולן היא האג'נדה של אייזנקוט, או שהם פשוט שניהם היו אחד רב אלוף, אחד אלוף, ואז הם אוטומטית משייכים אותם לאיזשהו אותו
טיפוס. לא, אין שום דבר, אלכס, אין שום דבר אוטומטי. אבל אנחנו רואים את התפיסות בגדול. מרץ צריכה בידול ברגעים האלה. היא צריכה להמשיך ולהיות מפלגה שעוסקת בסוגיות אזרחיות, חברתיות, כלכליות, ובקידום תהליך מדיני ומאבק לשלום באותה נשימה. זה חלק מאותה תפיסת עולם. ומפלגה צריכה לייצר בידול. אם יש מפלגת מרכז של גנרלים, צריך מפלגת שמאל, שהיא מפלגה אזרחית, כמו שאמרתי, עם הסוגיות החשובות על סדר היום. אקלים וכלכלה בריאה ויוקר מחיה ותהליך מדיני הם חלק מתפיסת עולם כוללת. ולכן אני רואה את מרץ שותפה לממשלה כזו. אני רוצה להבהיר את זה. אני דיברתי עם שני האישים שהזכרתי קודם. אני לא רואה אותם יכולים בלי שתהיה להם דופן משמאל, משמעותית, אחראית, שמייצגת את כל התפיסות. גברת זהבה, יש לי שאלה אליך. זה שלומי וקנין. ביביס. כן, שלומי, היי. בוקר טוב. לא נמאס לכם מהדיסק השחוק הזה שאנחנו שומעים אותו כבר 40 שנה? לנהל מסעים ומתנים, לתת להם חצי מדינה, עשינו את הסכמי אוסלו, החזרנו שטחים, החזרנו את כל מה שהם רוצים, ועדיין אנחנו חוטפים פיגועים, הם לא אוהבים אותנו, את לא מבינה את זה? הם לא אוהבים אותנו גם אם אנחנו... אני ירושלמי, סליחה, אני ירושלמי, אני מוכן לתת את הבית שלי, את השכונה שלי, את העיר שלי, שיהיה שקט. אבל זה לא יקרה. אין עם מי לעשות פה שלום, אנחנו לא בשוויץ. כן, בוא נשמע את התשובה, למרות שיש לי תחושה שנצא עם שני קווים מקבילים, כן, זה בגלון. שלומי, אני רוצה לענות לך גם בשאלה. לא נמאס לך מ-40 שנה או 55 שנה של מציאות, של פיגועים, של טרור, של חוסר אופק מדיני, של אנשים מיואשים, ואנחנו משלמים מחיר. את יודעת מה ההבדל ביני לבינך? לא, עכשיו אני עונה לך. לא, סליחה. עכשיו אני אבל עונה לך. רגע, ניתן לזה, אבל אני הקשבתי לך בקשב רב, ותקשיב לי. טוב. עכשיו אני עונה לך. לי, האמת, נמאס מהדיבורים האלה, שאתם חושבים שאפשר הכל בכוח ובכוח, ולהגיד אני מוכן לתת הכל, ובפועל לא קורה שום דבר. אז אני רוצה להגיד לך מה האנשים אחראים במדינה הזאת, שרוצים לחיות כאן, ושיהיה אפשר לחיות כאן, לא לשרוד כאן. צריך לעשות הסדר, כי זה אינטרס שלנו. אני גם רוצה לשאול שאלה. יותר רחב, פחות רחב. שאלה שאני מניחה שהיא פתח להרבה מאוד דיונים, ולא לתשובה קצרה, ובכל זאת, את באמת מאמינה, באמת ובתמים, שאם ישראל תחזור לקווי 67, ויהיה הסדר מדיני, החיים פה יהיו כמו באוסלו? תשמעי, אני חושבת שזה כל כך פשטני להגיד, את באמת מאמינה, ואם רק נחזור ל-67, את יודעת, החיים לא, כי מה זה הסדר אם לא זה? יש להם דינמיקה משלהם. רגע, נניח לדעתי, מבחינתם הסדר זה שלא נהיה פה, אבל הסדר, נניח מבחינתך זה קווי 67, אז אני שואלת. את יודעת מה מצער בכל הסיפור הזה? את יודעת מה מצער בכל הסיפור הזה? שאת כל הניסיונות שלכם... אתם מרעיינים אותי או אתם עומדים במקומי? שלומי, אני רוצה לשמוע את התשובה של זה בגלון. את כל הניסיונות אתם עושים על בני אדם ואנחנו משלמים את המחיר. שלומי, אבל אני מסוכנת מהתשובה. אני רוצה להגיד, הדברים הם לא פשטניים. נוצרה כאן מציאות בשטח שבחלקה היא בלתי הפיכה. ועכשיו אנחנו צריכים לבחור בין שתי חלופות. או להמשיך לחיות ככה, ונהפוך למציאות של מדינה אחת, שזה הזיה להמשיך ולחיות ככה, וכל היום נשלם את המחיר של פיגועים וטרור, או נחשוב איך אנחנו עושים מהלך שמאפשר לאנשים לחיות כאן בכבוד, ברווחה, שיהיה כאן שוויון, שלא נשלוט על עם אחר. אז בסדר, אני מכירה את הדיבור הזה, אוקיי, ניסינו הכל, ומה את רוצה עכשיו? אני לא מאמינה שמחר אלכס חדי קרן יתרוצצו באחו, ויהיה פה מה זה אידיליה, לא, ממש לא. אבל אני חושבת שהציבור הישראלי משלם גם מבחינה חברתית, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה ביטחונית, בנפש, בפיגועים, בטרור, את המחיר הזה שאנחנו כל כך הרבה שנים חושבים שאפשר להחזיק אנשים. אוקיי. בסדר, שמעתי שזה דיס שחוק, גם אתה דיס שחוק, מה אתה רוצה שאני אגיד? טוב, אני נסיים את זה כאן בינתיים, גם דיסקים זה בעיניים. רגע, שלומי. כל פעם תנסי לנו משהו אחר, ואתה שלא יצא. שלומי, אני חושבת שכולם הבינו את הדעות של כולם בשולחן, אבל אני רוצה בכל זאת לשאול אותך עוד שני דברים על אירועי הימים האחרונים. נתחיל עם הפוסט שלך, ואני יודעת שזה גם נושא שהוא מאוד קרוב לליבך. את כותבת את הבחירות האלה על החירות שלנו, אנשים. הם רוצים לעשות פה את גרסת המציאות של ציפורה של שפחה. מי זה הם? וזאת לא הפחדה. תראי, היה פה ראש ממשלה, קראו לו בנימין נתניהו, 12 שנה בשלטון.
תראי, אני לא, מה, לא חושבת שהגענו לסיפורה של שפחה, זה לא הפחדה מוגזמת. ממש לא. אני מבקשת לא לטמון את הראש בחול. תסתכלי כמה נשים יש מועמדות לכנסת במחנה הזה, שלצורך העניין אני קוראת לו המחנה הביביסטי, יאהבו פה או לא יאהבו. כמה נשים יש שם? תסתכלי מי נבחרה ברשימת הליכוד. אישה שמייצגת אנסים ושמסבירה שקצב לא היה צריך להיות מועשם באונס. אצלך יש אישה שמייצגת מחבלים. אצלך יש אישה שמייצגת מחבלים. רגע, רגע, שומי, רגע, לא, אנחנו לא נשמע את התשובה. אלכס, אם את חושבת להפוך את זה, אם הדיון הזה יהיה שוק, הדיון הזה לא שוק, הנה, אני יורדת מהשיחה. אני לא רוצה שתרדי מהשיחה, ושלומי, בבקשה, תן לנו לנהל רעיון. נתתי לך להגיב, אבל עכשיו זה ביני לבין זהבה גלאון, כן. אני חושבת שאם אנחנו טומנים את הראש בחול, ואנחנו שומעים את מקלב אומר שנשים לא צריכות להיות בפוליטיקה, ואנחנו שומעים שנשים בעצם הן מפתות את האנסים ומגנים על אנסים, אני חושבת שמה שקרה בארצות הברית, שאסרו על הפלות, גם אם אונסים אותך את לא יכולה לעשות הפלה, אם אתם חושבים שזה שם וזה רחוק וזה בארצות הברית, זה יכול להגיע לכאן. אז בעצם את מזהירה אותנו, שאם תהיה כאן ממשלה 61 של נתניהו, אנחנו נגיע גם למצב כזה שאסור לאישה לעשות הפלה, ושאסור לנשים להיבחר לכנסת. זה מרחיק לכת. אני רוצה להגיד את הדברים באופן שאני אומרת, ולא באופן שאת מנסה. לא, בגלל זה אני מנסה להבין. אז אני עונה, אם תהיה כאן ממשלה שרוצה לשנות את הרכב בית המשפט העליון, שרוצה לשנות את הרכב המשטר, תהיה כאן ממשלה שמרנית, ולא ממשלה מתקדמת ופרוגרסיבית, אז מצבן של נשים ירצו להחזיר אותם, מה שנקרא, למרחב הביתי. תסתכלי מה מציעים לנו כאן. הציונות הדתית לא רוצה שחיילות תהיינה בתפקידים קרביים, שחיילים יהיו ליד חיילות, שחיילים לא ישמעו נשים שרות. לאיזה מציע... את מתעלמת ממה שקורה כאן בשנים האחרונות? אני מאוד מאוד מודאגת. זה לא הפחדה, זה תיאור של מציאות, ואנחנו... נשים שחשוב לנו לשמור על גופנו, על כבודנו, על ההתקדמות שנעשתה כאן בעשורים האחרונים, צריכים להבין שיש כאן סיטואציה שעלולה להוביל אותנו למה שקרה עכשיו בארצות הברית. אסור להתעלם מזה. אוקיי, זהבה גלאון, תודה רבה ששוחחת איתנו, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם.